קיבלתם מזומן ואתם רוצים להפקיד אותו על הארנק מאני שלכם? בואו תראו איך עושים את זה. אתם נכנסים למאני ולוחצים על כפתור ההפקדה. שם יהיה לכם עוד כפתור שנקרא מזומן. אתם רושמים בו את הסכום ולאחר מכן אתם מקבלים קוד. את הקוד שקיבלתם תשמרו ותראו אותו באחת מנקודות הטעינה שפרוסות בכל רחבי הארץ. הרשימה המלאה נמצאת באתר שלנו. הגעתם? יופי. תראו את הקוד לבעל העסק בנקודות הטעינה. וחשוב מאוד לציין, תגיעו עם תעודת זהות או דרכון, אמצעי זיהוי שיוכלו לזהות אתכם. לאחר שהראיתם את הקוד לבעל העסק והוא הקליד אותו, אתם מביאים לו את המזומן, וזהו, הכסף בארנק המאני שלכם. ומה עושים אם אתה רוצה למשוך כסף מארנק המאני שלך? זה מאוד פשוט, זה כמעט אותו תהליך. שימו לב. אתם נכנסים לאפליקציה, לוחצים על 3 נקודות, ואז על משיכה. תבחרו את הסכום שאתם רוצים למשוך ומזומן, ולאחר מכן אתם תקבלו קוד. את הקוד אתם מראים לבעל העסק ומקבלים מזומן. כמובן תצטרכו להזדהות בתעודת זהות או בדרכון. הגיע הזמן להתקדם למאני.